השתחררתי לפני קצת יותר משלושה חודשים. שירתי בגדוד 50 של הנחל. שירתי בחברון משהו כמו שנה וחודשיים בשתי תקופות. אני אתן לכם קצת רקע כללי על חברון. חברון חיים 150 אלף פלסטינאים בקירוב. חברון פעם הייתה מחולקת ל-H1 ו-H2. H1 בשליטה פלסטינאית 130 אלף פלסטינאים, ו-H2 בשליטה יהודית, ישראלית, 20 אלף פלסטינאים, 500 מתנחלים, ובין 400 ל-450 לוחמים. החברה הישראלית לא יודעת ולא אומרים לה, יכול להיות שהיא לא רוצה גם לדעת, מה קורה שם באמת. והדבר אולי הכי חשוב זה שאבא ואמא ידעו שכשחזרנו ביום חמישי מחוייך, נתנו נשיקה לחברה וישבנו על כוס קפה והוגה בבית קפה, והיינו נראים הכי שפויים, אז לא. חיינו באיזה מיני סכיזופרניה כזאת. יום ראשון עלינו על מדים, חצינו את הקו וחזרנו להיות מפלצות. כל אחד ברמתו הוא. ושתקנו בין שמירה לשמירה, ושתקנו ביציאות הביתה, ושתקנו כשיצאנו מהבקום, אבל זה נגמר. יש איזושהי תחושה שהחברה הישראלית אומרת לך, תעשו את החרה שלנו בחברון, אל תביאו את זה הביתה. אז לא, זה נגמר. החברה הישראלית מדברת הרבה זמן על כן שטחים, לא שטחים וכו וכו, ואנחנו מרגישים שמשהו יכול להתפספס. וזה מה עובר לחיילים בשטח. מה היום יום שם עושה להם? הגיע פה סמחת הנחל והתחיל לזרוק כל מיני משפטים במלחמה כמו במלחמה, וכשחוטבים עצים עפים שבבים, ויש מלחמה בטרור, ואנחנו נמצאים כבר 3.5 שנים בעימות נמוך עצימות. אז מאחורי כל הסיסמאות האלה, מתחת לכל האמירות הגבוהות האלה, מסתתר ילד בן 18, 19, 20, ששלוש שנים לובש ירוק, אוחז בנשק ושולט באנשים. מה זה עושה לנפש שלו? וילד בן 18, שאתה מביא לו עם 16 לידיים ומספר לו על תואר הנשק, הוא לא כל כך מבין מה תואר בהם 16 הזה. זה לא עובד ככה. זה מודע שהמתנחלים תלו לנו כדי שנסרי לפנות מאחזים. חייל מפקד צריך להבחין בין טוב לרע, בין אוהב לאויב, לגרש אויבים ולא לגרש אוהבים. אבל משהו אחד אותי מצחיק כאן, זה המשפט הזה, להבחין בין טוב לרע. עד שהגעתי לחברון, עד שהגעתי לשטחים, היה לי ברור מה זה טוב ורע. היה לי את הערכים, את החינוך, האידיאולוגיה, כל מה שגדלתי עליו. אבל ביום שדרכתי בשטחים, זה אותו היום שלקחו את כל הדברים האלה, הכניסו אותם לבלנדר, הפעילו אותם שעה, ואני היום התוצאה של הבלנדר הזה. אתה בשטחים מאבד את כל היכולת להבחין בין טוב לרע. אני לא זוכר באיזה שלב זה היה כאילו של הקו, אבל אני זוכר שהלכנו באזור 61 ובפטרול, פטרול 20, הלכנו לכיוון בית מרקחת. בכיתה שלמה, אמרנו שם פעמיים בכיתה שלמה, פעם שנייה, אחרי חצי שעה אחרי פעם ראשונה, גילינו שם איזה מין חפץ ברזל מאוד ידוע כזה. עכשיו, צריך להבין, יום שישי בחברון זה באמת, זה אווירת שבת שלא ראיתי באף מקום אחר, באף התנחלות בארץ, באף מקום. זה באמת שבת שאתה מרגיש שעוד רגע הולכים להרוג אותך. זה שבת של מתח, שכל שבת כזאת גמרה לי את החיים בעוד איזה שנה, שנתיים. זה מתח נוראי. אני יודע ככה, צהריים, אחרי צהריים, אני לא זוכר מה, אבל ראינו שם את החפץ הזה. והמפקד, המפקד של הפטרול, ככה, לא יודע מה לעשות בזה, עלה מול המ"פ בקשר היה לחוץ, כאילו, המפקד של הפטרול רצה להזמין חבלנים או משהו כזה, כאילו, לפנות את הדבר הזה, כי אי אפשר לדעת מה זה, ברור שזה מונח שם לכבודנו, אבל לא יודעים, כאילו, אם זה סתם מונח שם, כי מישהו בוחן אותנו, כי זה בלי בול. והמ"פ ככה בקשר, עצבני, לא יודע, רק שמעתי כאילו, לא היה לי קשר עליי, שמעתי, יכול לשמוע את הצעקה של דרך האוזנייה של המפקד. וטוב, עלינו למעלה לכיוון הבוסננה, יש לנו את הבטונלות, מימים שפעם עבר הגבול בין חלק משטחי הישראלית וחלק הפלסטינאי. ופשוט כאילו, בסדר, היה שם במיטה, היה שם עניינים וזה, לקחנו איזה בן אדם איתנו, כאילו, המפקד עצר שם איזה מישהו, עברנו אותו למטה. מה, כאילו, ראו עליו שהוא ככה די מבועד בזה. המפקד אמר פשוט להזיז את הדבר הזה ולהרים אותו משם. ואני זוכר שכאילו, זה עניין של כאילו איזה דקה, אולי אפילו פחות. ואדם פשוט הלך לשם, אני זוכר כאילו את הפנים הרועדות שלו, שהוא לא בטוח שהוא באמת צריך לעשות את זה או לא, וזה, ואנחנו עומדים שם ארבעה חיילים, ועם ה... ארבעה חלים כאילו עומדים שם מסביב וזה, במרחק מן הסתם בטוח, כשבן אדם הזה ניגש לשם, ו...
ככה, פשוט להזיז את הדבר, פשוט באמת, באמת פחד. ואחרי שכל זה הסתיים, והחזרנו אותו חזרה, כאילו, שהחזרנו אותו לדרכו, רק אחר כך בעצם, רק אחר כך הבנתי מה עשינו עכשיו, זה היה כל כך, זה היה חצי דקה בערך, שהייתה כמו כל חצי דקה אחרת בפטרון הזה, כל כך כאילו שגרתית בזה. לא היה שם שום דבר מיוחד, כאילו, ואני זוכר שאחר כך, כאילו, אני ראינו שם וככה, ואמרנו לעצמנו איך אנחנו יכולים לעשות עם זה משהו, ואיך למחל, ואיך לא סירב נקודה, ונראים פה ושם וזה, ואיפשהו זה מסמס. זה חיילים שלי, אחד-אחד, אני מוכן לחתום עליהם, זה האנשים הכי טובים שיש, לפחות שאני פגשתי בצבא, החבר'ה הכי טובים. בוגרי תנועות נוער, שנת שירות, קיבוצים, לא יודע מה. החבר'ה הכי ערכיים שאני פגשתי בצבא. והם בדיוק כמוני עשו את מה שאנחנו מדברים כאן. שאלו את השאלות אולי, אבל עשו את זה. ואתה מתחיל את חברון, אתה מגיע לשטחים ואתה אומר לעצמך, לי יש קו אדום. ושבוע אחר כך בסקש, טיפה לפני שאתה נרדם, אתה פתאום נזכר שכבר יום רביעי שעבר חצית את הקו האדום הזה, ואתה שם לעצמך עוד קו אדום וחוזר חלילה. אתה מתחיל כאן ומסיים כאן. הפעם הראשונה שהיה לי ילד בתוך הכוונות, הזדעזעתי. נצרתי את הנשק, חזרתי לעמדה, לקח לי כמה דקות לצאת מזה. אבל אחר כך, אתה כבר משעמם 8 שעות בעמדה, אתה מכוון על אלוהים, מכוון על הילד ומצלם, מכוון על החברים שלך ומצלם, וזה כבר היום יום שלך. זה כבר לא עושה לך כלום. זה כבר הסיטואציה הטבעית שלך. אתה כחייל רואה את העולם דרך כוונות, דרך מגדלים, דרך אשתות הסוואה, דרך ג'יפים מוגנים. הרבה תמונות כאן הם מתוך המבט הזה. וזה נהיה היום יום שלך, וזה לא מזיז לך כבר. יש קשר מאוד ברור וחזק בין כמה פזר יש לנו שטחים לבין כמה אתה דפוק בראש. מישהו שהוא חצי שנה בשטחים, עוד צעיר, לא נותנים לו להגיע למקומות המעניינים, הוא עושה שמירות, הוא לא זה. סתם צובר ככה את המרירות, הכעסים הזה. ככל שהוא אוכל יותר תחם, יש לה יהודים, יש לה ערבים, יש לה צבא, יש לה מדינה. קוראים את זה קירות חושים, אבל אני לא... אולי דווקא שיכרון חושים. כי להיות חייב בשטחים זה לא קירות חושים. זה היי, כאילו. זה היי שלילי. אתה תמיד עייף, אתה תמיד רעב, אתה תמיד צריך לשירותים, אתה תמיד מפחד למות. תמיד רוצה לתפוס את המחבל. זה לא חיים שיש במנוחה. גם שאתה ישן, אתה לא שם טוב. לא זכורה לי פעם אחת בחברון שישנתי טוב. בבית הייתי מגיע, הייתי מרדם, הייתי קם. וואו, איזה שינה טובה דפקתי. ולא תצטרך שינה ארוכה. זה הבעיה של בן אדם שהוא לא צריך להיות בו. זה דפק לו את הראש. הבעיה של חיה נרדפת, של חיה רודפת, של חיה.